מנוחס דף יוטס, אנחנו מתחילים בשלוש שורות האחרונות של העמוד הקודם. אחרי שהגמרא סיכמה שיש מחלוקת בין רבונו לרב שמעון, המשנה שלנו אמרה לא יצק כשר, והגמרא הסבירה שהוא לא יצק, היינו הכהן לא יצק, אלא זר. זה כשר, כיוון שלא צריך יציקה בכהן. לעומת זה רב שמעון אמר שיציקה ובלילה צריכה להיעשות על ידי כהן. שואלת הגמרא, מה הייתה עם לרבונון? אומר קרו, ויצק עליה שמן, ונתן עליה לבונה, והביאה על בני ארון הכהנים, וקמץ. אז מה אתה לומד מהפסוק? מקמיצה ואין לך מצוות כהונה. אבל הדברים שלפניכם, לימד על יציקה ובלילה, שקשרה בזר. לרב שמעון, בני ארון הכהנים, שזה כתוב באמצע, זה נדרש, מקרא נדרש לפניו, ולאחריו, גם הדברים שכתובים לפניכם. מתפלט הגמרא וצבא רב שמעון מקרא נדרש לפניו ולאחריו אותניה. ולקח הכהן בידם החטאת באצבעו ונתן על קרנות המזבח. אז תנא קמא דורש באצבעו ולקח. כל מקום שכתוב אצבע וכהן זה ימין. באצבעו ולקח מלמד שלא תהיה קבלה אלא בימין. באצבעו ונתן מלמד שלא תהיה נתינה אלא בימין. אמר רב שמעון וכי נאמרה יד, יד כאן הכוונה אצבע, בקבלה. באצבעו הולך עליו ונתן. הועיל ולא נאמר יד בקבלה, קיבל בשמאל כשר. רואים שרבי שמעון לא דורש את באצבעו על הלפניו, רק על הלאחריו. מי אמר? ואומר אביי, ככה אביי הסביר את המחלוקת. במקרא נדרש לפניו ולאחריו, כמפלגה. זאת אומרת שרבי שמעון סובר, מקרא נדרש לאחריו ולא לפניו. אלא הינותם אל רב שמעון. כאן אצלנו ביציקה ובלילה. והביאה אל בני ארון הכהנים. ואב מוסיף על עניין ראשון. ולכן פה הוא דורש את זה גם אחורה. שואלת הגמרא וסבר רבי שמעון ובוב, ואב מוסיף על עניין ראשון? אלא מעתה דכתיב ושחט את בן הבקר. והקריבו בני ארון הכהנים את הדם וזרקו את הדם. ואנחנו יודעים שהקריבו זה מהקבלה. מקבלה ואילך מצוות כהונה. מלמד על שחיטה שקשרה בזר. למה יש כאן וב החיבור? היא לרבי שמעון, וב מוסיף על עניין ראשון, שחיטה החנמה בזר תהיה פסולה. עונה הגמרא שאני אתם דאמר קרו, ושמח ושחט. לפני השחיטה כתובה שם סמיכה. אז מה סמיכה בזרים? אף שחיטה בזרים. שואלת הגמרא, מי אמר שאם אתה משווה את סמיכה לשחיטה, אז תגיד, מה סמיכה בבעלים? הבעלים סומכים, אף שחיטה בבעלים. אומרת הגמרא, לא, הוא לא מצית אמרת. למה? כי יש קל וחומר. ומה זריקה די עיקר כפרה? לא בעיה בעלים, זה עושה הכהן. שחיטה דלאו עיקר כפרה, לא כל שכן. חיטה אמת, אתה לא יכול להשוות. למה? אין דנים אפשר מי שאי אפשר. את הזריקה לא יכול לעשות הבעלים. כיוון שזה פסול בזר. אבל שחיטה שזר כשר, אולי דווקא הבעלים. גלי רחמונו ביום הכיפורים, ושחט את פר החטאת אשר לא. מה אנחנו לומדים? מכלל שדווקא פה השחיטה צריכה להיות על ידי הכהן גדול שהוא הבעלים. מכלל זה שחיטה בעל. מה לא? בעינן בעלים. טוב. אומר רב, כל מקום שנאמר תורה וחוקה, למשל זאת חוקת התורה, אז אינו אלא לעכב. מבינה עכשיו הגמרא, כוסל כדעתך, תרתי בעיה. כדכתיב דוגמה, זאת חוקת התורה בפרשת פרה אדומה. שואלת הגמרא, והרי נזיר דלא כתיבה באל התורה. זאת תורת הנזיר. ואמר רב, רב בעצמו בא לממרה שלנו, הוא אמר בנזיר, תנופה בנזיר מעקבה, שצריכים להניף שם את המתנות מהשלמים. עונה הגמרא שאני אתם, למרות שלא כתוב שם החוקה, כיוון דכתיב, כן יעשה על תורת נזרו, כתוב כן יעשה, אז זאת אומרת, כמן דכתיבה בחוקה דם, מזה לעיכובה. שואלת הגמרא, הרי תודה, דלא כתיבה באל התורה. ותנן, ארבעה חלות, או ארבעה מינים שבתודה, מעכבים זה את זה. כל ארבעה מיני הלחמים. אי אפשר להביא אחד בלי השאר. שיין לתודה, דהית כשני נזיר, דכתיב על זבח תודת שלמה. ואמר מה? אנחנו נדרוש לכמה שלמה ולרבות שלמי נזיר.
שם מדברים לגבי הכמות של הלחם, כמה מידת שמן צריך להביא וכמה קמח צריך להביא. אז צריך להביא אותו כמות, יש הקש בין התודה לבין הנזיר. שואלת הגמרא, והרי מצורע דלא כתיב אל התורה, ותנן ארבעה מינים שבמצורע. מה זה ארבעה מינים? אז רש"י מביא עץ ארז ושני תולעת ואזוב וציפורים. הם מעכבים זה את זה, אי אפשר לעזות אם חסר אחד מהם. שאני אתם כיוון דכתיב זאת תהיה תורת המצורע, המילה תהיה כמן דכתיב בחוקה דמי. שואלת הגמרא, והרי יום הכיפורים דלא כתיב אל החוקה, ותנן שני שעיר יום הכיפורים מעכבים זה את זה. לא כתוב שם תורה, אלא עונה הגמרא, כוונת רב, או תורה או חוקה. אחד מהם זה מלמד לי עיכובה. שאתה אמרה, והרי שאר קורבנות דכתיב בו תורה, ולא מעכבה. עונה הגמרא, אתה צודק, תורה בעיה שכתוב איתה ביחד חוקה, וחוקה לא בעיה תורה. במילים פשוטות, רק כשכתוב חוקה זה מעכב. שאתה אמרה, ועוד תורה וחוקה קורמה. אחי כאמר, אף אגב דכתיב תורה, היא כתיב חוקה, אין, והיא לא, לא. שאתה אמרה, והרי מנחה דכתיב בחוקה, ואמר רב, כל מקום שחזירה כתוב בתורת מנחה אינו אלא לעכב. רב אמר, יש לנו הרי בפרשת ויקרו. כתוב שם סדר שלם של המנחה, שם כתובים כל החמש מנחות. ואחר כך בפרשת צו, שוב פעם התורה חוזרת על סדר המנחה. אז רב אומר, כל מקום שהחזירה כתוב בתורת מנחה, כל דבר שהתורה חזרה על זה בפרשת צו, אינו אלא לעכב. אז מה אתה שומע מדברי רב? החזיר אין, לא החזיר לו. למרות שבמנחה כתוב חוק. איפה כתוב? רש"י מביא את הפסוק. כל זכר בבני אהרון יאכל, אינה חוק עולם. כתוב שם חוק. עונה הגמרא, לא, החוק של מנחה זה לא דומה. למה? שאני אתם דכתיב וחוקה, אכילקתי. איך אמרנו שכתוב? כל זכר בבני אהרון יאכל, אינה חוק עולם. אבל לא ביחס לכל ההקרבה. שאתה אומר, אתה אומר ככה? והרי לחם הפנים, דכי כתיבה חוקה, האכילה כתיבה. ולחם הפנים, החוקה שם כתובה גם באכילה. רש"י מביא את הפסוק, ואכלו במקום קדוש, כי קודש קודשים הוא לא מאישי השם חוק עולם. ותנה, שני סדרים של הלחם הפנים מעכבים זה את זה. שני בזיכין מעכבים זה את זה. הסדרים והבזיכין מעכבים זה את זה. אי אפשר לעשות אם אין את כל העניין, גם שני סדרים וגם שני בזיכין. הרי החוקה כתובה על אכילה. אלא. ודאי, כל איכה דכתיבה אכילה. אם כתוב חוקה על אכילה, אז הכולה מתכתיבה. ולכן בלחם הפנים הכל מעכב. אז מה אתה שואל? במנחה כתוב חוקה. אז למה הרב אמר שרק מה שנכפל מעכב ומה שלא נכפל לא מעכב? תשובה, שייני אתם דאמר קרו מגרסה ומשמנה. שהתורה מדגישה דרשה מיוחדת שצריכים שהכל יהיה שלם, כל הגרס, היינו החיטים השבורות, לא, הגרגירים השבורים שיש במנחת העומר, שזה שעורים, וכל השמן כולו שיהיה קיים. למה התורה מדגישה את זה? הרי כתוב פה חוקה, וחוקה מלמדת שהכל מעכב. מפה אנחנו לומדים שלא. מה שהתורה לא לימדה במפורש, במנחה לא מעכב. החוקה שכתוב במנחה זה לאו דווקא. אז לכן, כל מה שהתורה חזרה עליו, או מה שכתוב גרסה ומשמנה, זה מעכב. אז למדנו, גרס ושמן מעכבים, ואין דבר אחר מעכב. גוף ואמר רב, כל מקום שהחזיר לך כתוב בתורת מנחה, אינו אלא לעכב. ושמואל אמר, גרס ושמן מעכבים, ואין דבר אחר מעכב. לכאורה, מה שמואל אומר, זה הדבר היחיד שמעכב בכל מנחה. אז הגמרא מיד שואלת, ולשמואל, מה, אף על גב דתנה ביקרו לא מעכבה? ככה שמואל סובר? לא, ודאי שלא. אלא, כל איכל דתנה ביקרו ודאי מעכבה. שמואל מסכים עם הכלל שרב אומר, שכל דבר שנכפל ודאי מעכב. אלא, מה הוא סובר? אלא, מה הוא חולק על רב? אלא, והכה במלוא קומצו, בקומצו, קומיפליגי דתניה. מה הכוונה? יש פסוק שהוא לוקח את הקומץ מלוא קומצו, ופעם אחת כתוב בקומצו. מלוא קומצו, בקומצו. שלא יעשה מידה לקומץ. אם כהן אחד, פעם אחת מדד, שבתוך הקומץ שלו עולה, בוא נגיד, 10 גרם. שלא יחשב יגיד, מהיום והלאה אני לוקח 10 גרם וזה הקומץ.
לא מספיק מלא קומצו, צריכים שזה יהיה בתוך קומצו. רב סבר, הו נמי תנה ביקרו, דכתיב ויקרב את המנחה וימלא כפו ממנה. אז יש הקפדה שזה יהיה דווקא ביד, ולא לעשות מידה. ושמואל סובר, לא, זה לא נקרא תנה ביקרו. כמה שהפסוק הזה, וימלא כפו ממנה, לא כתוב במנחה רגילה, זה כתוב במנחת המילואים של אהרון הכהן. שם אני אומר, דורות משעה לא ילפינה. לכן זה ספציפית לא לעיכובה. אומרת המרמה, ולא ילב שמואל דורות משעה? ואתנן. למדנו מהמשנה בסוף זבחים. כלי הלך מקדשים את הלך. הכלים שמיועדים למדידת יין, שמן, מקדשים את הלך. ומידת יבש זה המידה של יסרון וחצי יסרון, מקדשים את היבש. ואין כלי הלך מקדשים את היבש. ולא מידת יבש מקדשים את הלך. כך כתוב במשנה. ואמר שמואל, לא שענו אלא מידות של יבש, אבל מזרקות של דם כן מקדשים את היבש. דכתיב, שניהם מלאים, שני הכלים של כסף, שהביאו שם הנשיאים, כערות כסף ומזרקי כסף. כתוב עליהם שניהם מלאים סולת, וסולת זה יבש. לכן המזרקות מקדשים את היבש. מה אתה רואה מפורש? ששמואל לומד דין של דורות מהנשיאים, שזה היה משהו של שעה, זה היה חד פעמי. אני אגמרה שאני אתם דתנה בקרות טרייסר זימנין. זה כתוב 12 פעמים, לכן זה ודאי בא ללמד לדורות. אמרו לו רב כהנא ורב אסי לרב, והרי הגשה דתנה בקרו זה נכפל ולא מעקבה. אז אומרת הגמרא, מה איתה נבי? כן, לא מן, אלא מה איתה נבי? איפה התורה כפלה את ההגשה? דכתיב, זאת תורת המנחה, הקרב אותה בני אהרון לפני השם. זה הכפלה של ההגשה. לא, הפסוק הזה לא בא ללמד על ההגשה, אלא זה בא ללמד איכן עושים את ההגשה. ההוא לקבוע למקום ודעתה, לכן זה לא כפילות מיותרת שתגיד שהיא באה ללמד לעיכובה. דתניה, לפני השם, כך כתוב, יקריב אותה לפני השם. איפה זה לפני השם? יכול במערב. הרי הצד המערבי של המזבח הוא לפני פתח אוהל מועד. תלמוד לומר על פני המזבח. הכבש, שהוא הפנים של המזבח, היה בצד דרום שלו. היא אל פני המזבח יכול בדרום, לשם תגיש את המנחה. תלמוד לומר לפני השם. זה סתירה. הכיצד מגישה בקרן דרומית מערבית כנגד חודה של קרן ודיו. זה תנא קמא. אז לכן התורה כתבה שם שוב פעם את ההגשה. רבי אליעזר אומר, הוא לא מסכים עם הקרן דרומית מערבית, אלא הוא אומר, יכול יגישנה למערבה, למערבה של קרן או לדרומה של קרן. אמרת, כל מקום שאתה מוצא שני מקראות, אחד מקיים עצמו ומקיים חברו, הוא מאפשר לך להסתדר עם שני הפסוקים, ואחד, אם תלך אחריו, הוא מקיים עצמו ומבטל את חברו. דוגמה, יש פה פסוק אחד שאומר לפני השם, זה מערב, תלך אחריו, תבטל את הפסוק של פני המזבח. אבל הפסוק של פני המזבח, אם תלך אחריו, אתה מקיים גם לפני השם, כפי שעוד מעט הגמרא תסביר. אז איזה פסוק אתה הולך אחריו? מניחין את שמקיים עצמו ומבטל חברו, ותופסים את שמקיים עצמו ומקיים חברו. והוא מפרש, שכשאתה אומר לפני השם במערב, ביטלת את הפסוק על פני המזבח בדרום. אבל הוא כשאתה אומר על פני המזבח בדרום, קיימת לפני השם. ואיך קיימת? אמר רב אשי, כסבר, התנא רבי אליעזר סובר, כסבר התנא כולי מזבח בצפון קאי. אז אם כן, הקיר הדרומי של המזבח הוא כנגד הפתח, כמו שכל המזבח כולו הוא בצד הצפוני של העזרה. אז הרי כשאתה נותן ומגיש את המנחה בדרום, קיימת גם את הפסוק לפני השם וגם את הפסוק אל פני המזבח. עד כאן דף י' ט'.